acres of fields have been burned by flames, causing a $2.5 million damage. Flames spreading at lightning speed around Gaza. This used to be a field full of wheat. Now it is nothing more than a field full of ash. מי שלא חקלאי, זה לא קשה להבין מה זה אומר לחקלאי של סביבה של מסתף. כואב לראות את כל העבודה הזאת שעושים בגידול, ואז מגיעים רגע לפני הקציר והכל נשרף. מבשלת בירה רכשה את יבולי החיטה שניצלו שם, והיא מייצרת כיום בירות ממותגות עוטף עזה. כל הרווחים מהמחירות יעברו בחזרה לחקלאים. יפה, נקנה. זה מיזם אבל מדהים, כן. לעשות בירה כזו. אז שכולם ישתו בירה, אלכסנדר, בוא נעזור להם. ואנחנו גם נלך לחפש את הבירה הזו, נקנה אותה, ונעשה שמח כמה שיותר. תודה רבה.